את השיר הבא אני רוצה להקדיש לעובד צידון, חבר יקר. עובד צידון מבית. השיר הבא גיסי כתב, אני ועובד נבצע אותו. תודה רבה לכם. הוקלט באולפני מאיר בר-לב עורב. אוקיי. יאסו עובד, יאסו. יאסו מיכאל, יאסו. זוכר איך שביקשת, בלי שניצול אתה דרשת, ולמה בחרת אותו לאהוב? אני כאן משתגע, ותוקי לא עונה לרגע, והסטלות הן לא משקרות. והביטוח של הגרנד שירוקי יקר לי החוש שקשוקי, ואם תבין שאמריקאיות נוחות, שברולט 94 נוחה לא פחות בכבוד שלי. ואם אתה צריך בלינדניות פה,